כמה אלפי יהודים תושבי בריטניה השתתפו לאחרונה באירוע שקיימה הסוכנות היהודית. בשביל חלק מהם, האירוע הזה הוא צעד ראשון במסע לישראל. מי שכבר עשתה את כל הדרך היא ליסה לאו, דוקטור ליסה לאו. שלום לך, ערב טוב. שלום, טוב. ספרי קצת על עצמך, איפה את גרה, אם אפשר לשאול בת כמה את? ובמה את עוסקת? אני בת 29, ועשיתי עלייה במאי. עכשיו אני עובדת באוניברסיטת דרבי, אני מרצה שם, אני מלמדת פסיכולוגיה, ואני גרה במרכז קליטה ברעננה. מה הביא אותך לישראל? זה סיפור ארוך, אבל בקיצור אני אוהבת את הארץ ואני אוהבת את ישראלים, המנטליות והכל. התחלת עם הרומן הזה בגיל צעיר, נכון? התחלתי לחשוב על הארץ בגיל 17, משהו כזה. שבאתי לארץ להתנדב קצת בצבא, אבל לא גדלתי במשפחה ציונית או משהו כזה. אפילו לא משפחה גם דתית במיוחד, נכון? לא, בכלל לא. הייתי בתנועת נוער, ביבוי, אז אולי זה היה השפעה בשבילי. את זוכרת את התחושות הראשונות שגרמו לך להרגיש טוב בישראל, להרגיש שזה בית, שאת רוצה לגור פה, לחיות כאן? פשוט מההתחלה שבאתי לארץ, הרגשתי משהו, וזה מאוד קשה להסביר, זה כמו אהבה או משהו כזה, אני לא יכולה להגדיר את זה, זה משהו מיוחד וחם. ועכשיו שאת חיה כאן כבר כמעט חצי שנה, מה את אוהבת בחיים פה? שאנחנו עושים חיים כאן. ברצינות? כן. עושים חיים? כן, זה כיף, כל כך כיף. כן, כל הזמן לבלות ולצאת, אנשים חמים. פשוט חמים. אבל גם באנגליה יש בילויים ויציאות. שמעתי שיש שם תיאטרון לא רע, קולנוע די מעניין. כן, זה כל כך כיף להיות בתיאטרון, אבל אני לא מדברת לאף אחד שם. אז אנשים קרים קצת, אני מבחינתי. ומה בכל זאת מפריע לך? בארץ? כן. כמו היום הייתי בבנק והיה לי נועה, ניסיון נועה, כי זה קצת קשה לי לפעמים. הסבלנות בארץ, אין כל כך הרבה. אין כל כך הרבה. לא. זה האנדרסטייטמנט האנגלי המפורסם. תגידי, אני מבינה שאחת המטרות של הסוכנות היום זה להתייחס ליהודי שחושב לעלות לישראל, ממש לזהות מה הוא צריך ולתת לו את מה שהוא צריך, וזה בעיקר עבודה. כן. זה עבד בשבילך? כן, כל כך. הם סידרו לי את הקשר עם האוניברסיטת דרבי, איפה שאני עובדת עכשיו, ולא חשבתי לעשות את זה בעצמי, אז באמת, ההקלה גדולה. כי זה היה דבר, אני מניחה, מאוד חשוב לך, אישה עם מקצוע כן, כמו שלך. כן, זה מאוד קל, זה לא כמו לא הייתי יכולה לעבור בלי העבודה או משהו כזה, אבל הייתה לי קליטה כל כך נפלא, וזה מאוד, מאוד קל שיש לי משהו לעשות כל יום, לא רק באולפן, אני גם יכולה לעבוד, וזה כיף. היה לך מאוד חשוב בארץ לא להישאר בגטו אנגלוסקסי, נכון? כן, מאוד, מאוד. אפשר? כן, כן, בירושלים, לשבת שם, אבל אני לא אומרת, זה לא טוב לאנשים אחרים, אבל בשבילי זה מאוד, מאוד חשוב לי להתייחס עם הישראלים וללמוד את השפה, כי לא גדלתי עם שפה עברית או משהו כזה, אז הייתי צריכה ללמוד בארץ. השתלטת על זה מאוד מהר? יחסית. מה אומרים ההורים? הם לא כל כך בעד ההחלטה שלי, אבל הם הורים שלי, הם צריכים להגיד לי בהצלחה, ואין מה להגיד עוד. אני גם אצטרף לעמדה הזאת של להגיד לך בהצלחה, דוקטור ליסה לאו, תודה רבה, ובאמת שיהיה לך בהצלחה, וטוב שאנשים כמוך באים לכאן לישראל. תודה.